הולך לדבר על הקשר אכן בין הים הפתוח לחוף. בעצם אני הולך לדבר על תחנת המחקר שכבר הוזכרה פה כמה פעמים, דיפלב, שפועלת מסוף 2016, הרבה מחברים, הרבה מוסדות שותפים, כפי שאילנה הזכירה, וגם ראוי להזכיר את אלה ששמו את הכסף על השולחן, ומבין אלה שיושבים פה, אני מדגיש את מרסי, שזה המרכז לחקר ים תיכון, שצבי הקים ועמד בראשו לאורך שנים. הנה דיפלב, יש לי פה פוינטר? לא. אז אתם רואים, דיפלב, לא רחוק מתמר ולוויתן, באגן הלבנט, או מה שאנחנו קוראים דרום-מזרח הלבנט. מה המוטיבציה לעבודה? כל מה שדיברו על לחץ האנתרופוגניה מתגבר, מהים הפתוח, מהחוף, וגם הבנת התפקוד של המשאבה הביולוגית הימית בסביבה קיצונית. תכף אני אגיד מילה על הסביבה הקיצונית, אבל קודם כל, מה זה המשאבה הביולוגית? אם לא אמרו את זה כבר 10 פעמים היום, אני לא יודע. CO2 עולה, אפקט החממה, והים מהווה גורם חשוב בביסות העלייה ב-CO2 על ידי זה שהוא מקבע פחמן ושולח אותו לים העמוק ולסדימנט. למה סביבה קיצונית? טמפרטורות גבוהות מאוד. חסכתי מכם תמונה, אבל אתם יכולים לראות, כמובן אדום זה גבוה, אבל הטמפרטורות גם בעומק, 1500-2000, הן 12-13 מעלות. זה די חריג לים פתוח, אולי באילת יותר, אבל כשמדברים לים פתוח. מליחות הולכת ועולה עד לחופנו, וכמובן ים מאוד דל בנוטריאנטים ובייצור ראשוני, ואחרון, קרוב מאוד לחוף. זה לא מדבר היבשת הרחבים של ארצות הברית. הנה דוגמה, מאמר מ-2015, מודל, הכחול החזק אומר, אין כמעט חומר אורגני חלקיקי, ולכן המסקנה של הכותבים הייתה לבן. אין שטף חומר לקרקעית, המשאבה הביולוגית, לא כל כך פעילה במזרח ים תיכון, ואנחנו שואלים האם אכן, ולשם זה שמנו תחנת דיפלב, 50 קילומטר מעכו, אזימות 290, עומק מים 1500, מלא מכשירים, מדי זרם, CTD, פלורומטרים וכדומה, אבל אנחנו מתמקדים פה, אנחנו מתמקדים במלכודות הסדימנטים, אני מקווה שאתם רואים את האדומים, יש בעצם כמה מלכודות, אני אתמקד בשלוש, שהן אוטומטיות והן בעצם יוצרות סדרות זמן, הנה הסיפון של בת גלים, מדי זרם, מצופים, פורסים 1500 מטר בים, ולאחר מכן מורידים את העוגן. מה זה העוגן? כמה גלגלי רכבת ישנים שרכשנו מרכבת ישראל. לפני שאני אמשיך, כי אני הולך לעבור לדברים טיפה פחות, יותר מחקריים, אז אני רק אגיד את המסר העיקרי. באגן הלבנט פועל מסוע שמשנה החומר חלקיקי בעומקים השונים מאזור החוף לים העמוק, והוא תורם את רוב רובו של החומר האורגני שהולך למטה. שני הדברים האלה חשובים, גם התנועה מהחוף אל הים, יש לזה השפעות אדירות על האקוסיסטמה, וגם ההבנה של איך עובדת המשאבה הביולוגית. טוב, ככה אני רואה עם בקבוקים של מלכודת סדימנטים, אתם רואים את ההבדל הגדול בין חורף לקיץ, זה הממצא הראשון, חוץ מזה מלא חומר סלעי בתוך הבקבוקים, יש גם קונחיות, פטרופודות, אחרים, ולצערנו גם דגים, יצא לנו מזה מאמר, אבל הם מפריעים לנו בעבודה, ולתוצאות הכמותיות, פה מתחיל להיות קצת הפחות כיף. פה אנחנו רואים על ציר הזמן את כמות החומר ואו הספציפית הפחמן האורגני שנאספה בבקבוקים האלה של המלכודות. ניתן לראות, מי שלא רואה את הזמנים, אז אני אומר אירועים חורפיים. הראשון זה 17, 18, 19, 20, 21, ואתם רואים שיש גם שונות גדולה מאוד בין החורפים, ואתם רואים שיש מתאם יפה מאוד בין חומר חלקיקי לפחמן האורגני, ומה שזה אומר בעצם שהם מגיעים ביחד. עכשיו, מה שעוד חשוב זה שבמלכודת שנמצאת ממש מעל הקרקעית, ב-1300 מטר, זה 200 מטר מעל הקרקעית, מגיע הרבה יותר חומר מאשר במלכודת שבבסיס האזור הפוטי. והמשמעות של זה, אם כך, היא מגיע יותר חומר בעומק. החומר אמור לרדת מלמעלה, זה שהוא לא בא מלמעלה, הוא בא מהצד. ואחד הדברים הכי מפתיעים היה מתאם יפה, לא מדהים אבל יפה, עם ספיקות נחלים, קישון, גם ירקון שמנו פה, אבל קישון בעיקר, ועם גובה גלים במדף היבשת, במילים אחרות, מה שמגיע בים העמוק מגיע מהיבשה או מדף. פה אני סיכמתי לחורפים 2018-19 בעומקים השונים,
אתם רואים שחורף אחד יש יותר מהשני, אתם רואים עלייה עם העומק כמו שאמרתי, אבל מה שמעניין, פה שמתי את העלייה עם העומק בין מלכודת למלכודת, ואני מזכיר פה בין ה-180 ל-280, זה 100 מטר, אחרי זה זה 1000 מטר, ופה שמתי עלייה פר מטר. אתם רואים בגדול שבעומק יש פחות חומר שנכנס, זאת אומרת, החומר מגיע בעומקים רדודים, לא ייכנס למספרים המדויקים, בין 100 ל-500 מטר לפי הערכות שלנו, והמשמעות של זה היא זמן תנועה של ימים בודדים, זה מלא זמן, אני אקדמי, לך קצת למור. זמן תנועה של ימים בודדים בין המדף, למה? כי חומר שוקע, וזמני השקיעה הם בין עשרות למאות מטרים ביום. זאת אומרת, החומר זז מהר, כל הדרך, בין אם תקראו לזה מהנחלים או מקצה המדף, השלף ברייק, זה לא משנה. ועכשיו לשיטות שאנחנו יותר אוהבים, רק לכם אולי טיפה הם יותר קשים, וזה שיטות, אני קורא להם שיטות מזף. אנחנו עובדים עם כל מיני מה שקוראים איזוטופים רדיו-אקטיביים. לצורך העניין, מה שחשוב לנו זה להכיר את האורניום, כולם שומעים על זה כל יום בחדשות. הוא יסוד רדיו-אקטיבי, אבל יש אותו הרבה בים, אל תדאגו, לא מסוכן, אבל האורניום מתפרק לתורים, שקוראים לו תורים 234, מי שמצליח לראות, ובמצב של שיווי משקל, הריכוזים שלהם הם שווים. הבעיה היא שהאורניום מסיס והתוריום מת על חלקיקים, וככל שהם יותר קטנים, יותר טוב. ולכן, חומר חלקיקי שמגיע מהחוף יגרום לעודף תוריום על האורניום האבא שלו, שממנו הוא נוצר אם שום דבר לא היה קורה. לעומת זאת, אם חומר חלקיקי שוקע למטה, זה יגרום לגרעון, והנה תמונה פרימיטיבית שציירתי, אבל אתם מבינים. כשמגיע חומר ומתווסף, יש עודף תוריום על האורניום. כשחומר נספח לחלקיק ויורד למטה, יש גרעון. טוב, ככה זה נראה באוקיינוס אטלנטי לדוגמה. אתם רואים שיש פה קצת גרעונות, בעיקר באזור הפוטי. מדי פעם איזה עודף. מה קורה בדיפלב? העסק משתולל. הקווי הייחוס, אם אתם מצליחים לראות האדומים, זה האורניום. ואתם רואים, התוריום ממש שונה לחלוטין מהאורניום, זאת אומרת, משתולל פה הרבה חומר. בין אם הוא נכנס ולכן יש עודף, ובין אם הוא יוצא ולכן יש גרעון, יש פה הרבה תנועה של חומר. זה המסוע שאנחנו מדברים עליו, והבעיה היא שכשאני מתרגם את זה לשטפים, ואל תשאלו אותי בדקות שנשארו לי למה, אבל כשאני מתרגם את זה לשטפים של פחמן אורגני, אנחנו פשוט עושים חשבון על התוריום במשוואות רדיו-אקטיביות פשוטות, ואחרי זה משתמשים ביחסי תוריום לפחמן על החלקיקים, ומוציאים מזה תכלס כמה שטף של תוריום ואו פחמן בדיאגרמה הימנית מגיע. אתם רואים שזה הולך ועולה עם העומק. והמשמעות של זה היא שנכנס הרבה חומר, אבל גם בעומק, עד 1,300 ו-1,500 מטר, שתי דקות, נהדר. ואם כך, יש לנו בעיה. אנחנו ראינו קודם מהמלכודות שרוב החומר האורגני מגיע, או החומר החלקיקי בכלל, מגיע בעומקים so-called רדודים. אנחנו רואים מהתוריום שזה הולך ומתווסף עם עומק, זאת אומרת, יש כניסה חזקה בעומק גם של חומר חלקיקי, וזה חשוב. והשאלה היא מה זה? אנחנו טוענים שכנראה ברדוד נכנס חומר גס, ובעומק חומר דק, פשוט חומר דק סופח הרבה יותר תוריום, הרבה יותר שטח פנים. והשאלה היא אם אולי יש לזה קשר עם קניונים, לפני מספר חודשים פרסמנו איזה מאמר על מה שאנחנו קוראים קניון בת גלים, לא רחוק מפה, כלומר לא רואים אותו מתחת לים, שמסיע חומר באירועי חורף לעומק של כמעט קילומטר, אז אולי חלק מהחומר הזה, החומר הדק, הקטן, מצליח גם להיסחף או להגיע לבת גלים, לדיפלב. טוב, מסקנות. באגן הלבנט פועל מסוע בעומקים שונים. שתיים, הגורמים לתנועה כוללים שיטפונות חורף, גלים, כמו גם תנועה מורד קניונים תת-ימיים. לא הראיתי לגבי זרמים, אבל גם לזרמים, לזרמי הים, זרמים מצבים לחוף יש חשיבות. המסוע הזה תורם את רוב רובו של החומר האורגני החלקיקי במי העומק של אגן הלבנט. השלכות, א', מסוע אפשרי של מזהמים מוצקים למיניהם, כן? לא משנה אם זה פלסטיק או דברים אחרים, מהיבשה לים העמוק, לא לפני הים. שתיים, מה יקרה עם שינוי האקלים? יותר אירועי קיצון, עשויים לגרום להתחזקות המסוע. שלוש, אני לא רואה. מה קורה לחומר האורגני בים העמוק? זאת אומרת, אוקיי, הגיע לשם, מה קורה לו מבחינת הפירוק? ודבר אחרון שאני יכול להגיד זה איך זה נראה במרחב,
ובאמת בקיץ הקרוב אנחנו מתחילים פרויקט של 3 שנים עם משרד האנרגיה, שבדיוק בודק את הנושא הזה, איך זה משתנה במרחב, עד למרחק של, אנחנו קוראים לזה מרחקי לוויתן, עד 120-130 קילומטר. ותודה לכולם.